לא באת לצלם. שתקלוט את זה. איך הוא מקלף? כן, אבל לא לכם. של השניים אבל. כן, גם השניים. נצלם? כן. ראית איך הוא מעביר את זה? איזה שיטה? ואיך הוא מוציא את ה... הוא פותח איפה. זה מורעב. הוא רוצה עוד. זה יכול להיות ככה את המצלמה. תראי, זה מורעב, יאללה. אתה יכול לאכול ככה ברם? תעצבן לי משהו. מה קרה לו? תראה, תלם אותו. מה קרה לו? זרע לו בטוסית. יואו, נוצא את הזין. לא, תראה. וואו. וואו, זה מי... שלומי, יואו, דבר על הפה. שלומי. יאללה. איך הוא מנפח את הלחיים. יא, איזה מחזה. יא, תראה, גמר. יא, אני לא מאמין. פי, זה מרגעית. ראית איך הוא גמר? שייר. מה זה? מה זה? נתן לך מתנה. מה זה? הוא אמר לך תודה. מה זה היה? זה מחזה. יאללה, איזה צחוקים. שלומי! יוטיוב אני מעלה. מה זה, יוטיוב זה? You came! וואי! הקוף שגומר. יאללה, איזה סרטון ליוטיוב. יאללה, נתן לך, אמר לך תודה עכשיו. תראה את השפיך שלו שמה. צדק שו. יאללה, בוא ניתן לאור רק את הבננות, בוא, אולי גם נתבור, בוא. לא להאמין מה שראינו עכשיו. פעם ראשונה נראה לי. הקוף שגומר, מחזה של הקוף שגומר. תפס לי את הידיים, לא ראיתי איך תפס את הידיים. תפס לי את הידיים. באמת? כן. יאללה, בואו. We go.